שלום גלינה. שלום רות. אני מאוד שמחה להיות בקליניקה שלך, ואני מכירה את השיטה שלך לא משמעות, אלא מתוך חוויה אישית, ואני רוצה להגיד לך שאני הרגשתי הקלה משמעותית במצב רגשי שלי ובמצב פיזי פנימי, ואני יודעת שבשיטה שלך את משתמשת גם בידע בקבלה, וגם ידע בשמנים אתריים, ואני כרופאה בהשכלה וארומתרפיסטית מוסמכת, מאוד מאוד מעניין אותי לדעת איך את משלבת את זה בשיטה שלך. שאלה טובה, תודה. הזדמנות להסביר. הקבלה הגיעה אליי לפני 15 שנה, התחלתי ללמוד את התורה נסתרת, להבין איך לקבל, איך לחבר לאנרגיה של בריאה ולאזן את החיים. ובאותו שלב הגיעו שמנים אתריים. מה זה אתרי? מילה אתרי. השכבה האנרגטית בגוף שלנו, האחרונה, שמבדילה בין החיים גשמיים ואין סוף. ושמן אתרי, החומר נדיב של צמח, הוא צינור שמחבר לאין סוף. ויחד גם הילינג קבלי, גם ארומתרפיה, ממלאים את החלל שיש בגוף שאנחנו מקבלים אותו דרך כאב, עצב, חוסר אונים, חוסר הבנה בעולם. ובעזרת השמנים ובעזרת הקבלה ובעזרת השם אנחנו מביאים למצב שאנחנו יכולים לתפקד בשמחה ורוגע. תודה רבה. הסבר מושלם. תודה.